האימא של החרדה הזאת? מי אבא שלו? מי סבתא שלו? את כל המרשם אוכלוסין? איך הוא הגיע לפה? מה הוא עושה פה? תכיר את כל המנגנון. לא תוכו. עד ש... תבין אותו. החדר שלו מנגן שישאר ריק. כי אתה, כדי לבדוק את כל הדבר הזה, זה ימים... זה כל החיים, בעצם. אבל אז העסק, אבל אז יהיה טרי. אבל זה כל החיים, אתה לא מנכ"ל, זהו. אתה הבאת את המנכ"ל. למה אתה מנכ"ל? כי אתה... כי אתה כל הפואנטה. אין מנכ"לים שעובדים כעובדים? זה לא נכון. מנכ"לים שעובדים כעובדים? כן, בסופו של דבר גם הוא עובד, רק הוא מלא פונקציונליות, לא מעבר לכך. כן, אבל הוא לא כל הזמן שם. מה את באה לומר בזה? את באה לומר, את באה למצוא לנו הסבר שאי אפשר. אני באה למצוא הסבר שזה... שהחיים קשים. שזה... אתה מתאר את זה כנורא פשוט. אני רוצה להסביר לך. שנייה. החיים קשים. היה מנכ"ל אחד פגש את החבר שלו, אמר לו, אתה יודע, לאחרונה יש מלא לקוחות מתנתקים, החיים שלנו קשים, ממש, החיים מאוד קשים. זה מה שהמנכ"ל אמר לחבר שלו. אז החבר שלו, שם המנכ"ל יותר חכם, אמר לו, אתה יודע, למה שלא תרד לשטח, תבדוק מה קורה שם, למה אנשים מתנתקים? שב אתה במחלקת ניתוקים, ותשמע את הלקוחות, למה הם מתנתקים? אתה כל הזמן מקטר לי שהיה העסק בירידה, ושאני לא יודע למה מתנתקים. שב במחלקת ניתוקים, או לך כסוכן בשטח, תלבש לתחפושת, לך לבית שלו שמתנתק, דבר איתו למה הוא מתנתק. תבדוק מה קורה, תבדוק מה הוא רוצה. ואז, או שתדע מה הפתרון, או שתבין שאין פתרון, לפחות לא תקטר לי יותר. מה אני בא לומר? את אומרת, אין, החיים קשים, אנחנו לא יכולים. למה? כי אתה לא נכנס פנימה. בוא נבדוק מה קורה בפנים. את אומרת, כן, זה בעיות, אנחנו הולכים לפתור אותם, יש קשיים מסביבתיים, בדוק פנימה. יש שלב אחרי זה. השלב הוא שאחרי שאת מבינה, את חוזרת שוב לכס המלכות. ואז אתה יכול לשפר. ואז את משפרת, ואז את מתקנת. הייתי מפסיק שאני, סתם לה, לקחתי בדמיון שבן אדם מתעצבן על המנכ"ל, על המנכ"ל שהוא כאילו עובד, וזה אומר לו, לא, אתה לא, זה לא, אני רוצה את המנכ"ל. ואז הוא אומר לו, אבל אני המנכ"ל. נכון, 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 זה שכל יפה. זה שכל יפה בפנים, כאילו, אתה מאשים מישהו, בעצם אתה מאשים את עצמך, כאילו, ככה זה. כן, הוא הביא משהו מעניין. הוא אומר, תארו לעצמכם שבאחת השיחות מישהו יכול לתת עצבים על המנכ״ל שבתחפוש את העובד, ואומר לו, אני רוצה את המנכ״ל, מה הטלפון של המנכ״ל, רוצה לדבר איתו. אז הוא אומר, אני המנכ״ל, המנכ״ל ידבר איתך, מה אתה רוצה? עכשיו, אתה לא יכול לגלגל את האחריות עוד מישהו למעלה. הוא אומר, שיכול להגיד, אני רוצה לדבר עם בעלי המניות. אז שנייה, אמר, אתה תחפש את הטלפון, אבל תסתכלו משהו מסוים. לא, אבל הקטע לפעמים שאתה מאשים את עצמך, מאשים מישהו, ואז פתאום אתה מגלה שזה בכלל מאשים את עצמך. שאתה המנכ״ל בעיקרון. זאת אומרת, איפה האשם? מי החליט שיהיה לי רע? אתה מחליט שיהיה לי רע, מה אתה רוצה? לא השם, לא מלחית לך להשם. לא היה צריך להתחבר ל-YES, היה צריך ללכת לקלוט ממים, בדור. למות. מדהים, ואז הייתה לו בעיה אחרת, והוא היה מאשים משהו אחר. הוא היה מאשים את עצמו. טוב, לגבי הנושא הספציפי הזה, תובנות? הבנו? עכשיו.